היום אני רוצה להראות לכם איך בעזרת כלים של בינה מלאכותית יצרתי את הסרטון הזה. Hold on tight, Figaro! We need to get these moon daisies to Granny Juniper before sunset, or her invisibility potion won't work! עכשיו הדבר הזה הוא מדהים לגמרי, כי בעבר, כדי לייצר דבר כזה, היינו צריכים צוות של מעצב דמות ומי שיצייר את הרקע, והיום מספיק שבן אדם יכיר את התוכנת אנימציה בצורה סבירה, והוא יכול לייצר לו מה שהוא רוצה, לעלות לו לדמיון שלו, ולייצר סרטון באיכות שלא נופלת מהסרטונים של נטפליקס או של קרטון נטוורק. בואו נראה איך זה קורה. אז קודם כל טיפ-טיפה עליי למי שלא מכיר, אני אורן אלקבץ, אני עובד כבר יותר מ-20 שנה בתחום האנימציה והאיור והעיצוב. במהלך השנים האלה עשיתי אינסוף סרטונים וקמפיינים לחברות הכי גדולות בשוק. בשנים האחרונות אני מתמקד בהפקה של סרטוני אנימציה, בעיקר אנימציית דו-מימד. בנוסף לזה יש לי קורסים דיגיטליים בתחום האנימציה, למי שרוצה להיכנס לעומק. אז עד כאן עליי, בואו נתקדם. אז קודם כל, דבר ראשון, אני רוצה שנייצר את הרקע. עכשיו תחשבו שנייה, בשביל הרקע אני צריך תמונה שהיא מאוד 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 ארוכה. כי למעשה יש את הדמות של המכשפה שתהיה באמצע המסך, ויש את הרקע שיזוז משמאל לימין וייתן את התחושה שהיא עפה, וזה קורה מאחוריה. אז איזה כלים מאפשרים לנו היום ליצור תמונות ארוכות מאוד? אז יש כמה כלים. הראשון זה מידג'רני. מידג'רני אתה יכול לייצר תמונה, לכתוב לו לדוגמה cartoon background of a village, ואז אחרי שאתה מרוצה מהתמונה, אתה יכול כל פעם לעשות פן ימינה או שמאלה, וליצור תמונה שהיא ארוכה מאוד מאוד. אבל לא לכולנו יש מידג'רני, כי המידג'רני בעצם הוא בתשלום, והיום יש פתרונות לא פחות טובים בחינם. אני אראה לכם איך אני יוצר את התמונת רקע על ידי לאונרדו. לאונרדו, אם אתם לא מכירים, הוא מנוע חינמי ליצירת תמונות AI. בכל יום יש מספר מוגבל של תמונות שאפשר להפיק, אבל זה בוודאי מספיק לצורך הזה. אז בואו נתחיל, בואו נלך ללאונרדו ונראה איך אנחנו מייצרים קודם כל את תמונת הרקע. אז נכנסתי לתוך אתר leonardo.ai, והדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה ליצור את תמונת הרקע הראשונית. אז אני אלך ל-Image Generation, וכאן בעצם אני אכתוב את הפרומפט של התמונה שאני רוצה. אז אני אכתוב cartoon background of medieval village, כלומר רקע לסרט מצויר של כפר מימי הביניים. לפני שאני אלחץ על Generate, אני רוצה לשנות את גודל הבמה. כרגע גודל הבמה מוגדר ל-1024 על 576. אני רוצה את הרוחב, לעשות רוחב מקסימלי, ובגובה אני אלך לסביבות ה-1080, שבעצם 1080 זה הגובה של הבמה שלי בתוכנת האנימציה שעליה אני עובד. כאן אני יכול לבחור כמה גרסאות אני רוצה בעצם לכל תמונה. כרגע זה 2 גרסאות וזה בסדר גמור, ואני אלחץ על Generate. אני אזרז מעט את ההמתנה, ובואו נראה את התוצאות שקיבלנו. זו התוצאה הראשונה, זו התוצאה השנייה. שתיהן טובות בעיניי. עכשיו בגלל שאני רוצה שהמכשפה שלנו בעצם תעוף בשמיים והכפר יהיה בעצם ברקע שלה, אז אני אעדיף את התמונה הזו כי יש לה זווית קצת יותר גבוהה. אני אחזור למסך הזה, וכרגע אני אקח את התמונה הזו ל-Canvas Editor. אני פשוט אלך לכאן, Edit in Canvas, ונלחץ על זה. ונכנסנו לתוך האדיטור של לאונרדו AI. כרגע לפני שאני אתחיל, אני רוצה שנעבור ממצב של פוקוס, שזה המצב שזה נמצא בו עכשיו, למצב של Infinite Mode. מצוין, ואני אתרחק קצת. תוודאו רק שכלי הבחירה בחור גם אצלכם, וכרגע עם הכלי הזה אנחנו נלך לבמה, ונזיז את הבמה ימינה. נשאיר חפיפה קטנה. אם הגודל של הבמה אצלכם הוא גודל שונה מזה שאצלי, אתם יכולים לשנות את זה כאן כמו ששינינו בהגדרות של התמונה. ועכשיו אחרי שהזזנו את הבמה קצת ימינה והשארנו חפיפה, הפרומפט הוא אותו פרומפט ממקודם, cartoon background of a medieval village, נלחץ על Generate. וגם כאן הוא נתן לי 2 אפשרויות. אני יכול ללחוץ על החץ הימני, לראות את 2 האפשרויות. אני אשאר עם זאת ואני אלחץ על Accept, ואני אעשה את אותה פעולה שוב. אני אקח את הבמה קצת ימינה, עם מקש ארוך אני ממרכז את התמונה, ואלחץ שוב על Generate. ונבדוק שוב, זה או זה. אני אלך עם זה, Accept, ואעשה את זה עוד פעם. עכשיו באותו אופן אני יכול לקחת גם את הבמה, לשים אותה מעל התמונה ולהוסיף שמיים, להוסיף אלמנטים ולהרחיב את התמונה באיזה אופן שאני רוצה.
אבל אני חושב שבשלב הזה הבנתם בגדול את הרעיון, אז מה שנשאר לי לעשות כרגע זה ללכת לכפתור הזה ולהוריד את התמונה שיצרתי בלאונרדו. מעולה. אז עכשיו, אחרי שייצרנו את הרקע, אנחנו רוצים לייצר את הדמות. עכשיו, הדמות שלא כמו הרקע, חשוב שהיא תהיה וקטורית, ואני רוצה להסביר את הדבר הזה. על הרקע עצמו יש רק תנועה משמאל לימין. אין עליו ממש אנימציה, הוא פשוט זז מצד לצד ונותן את התחושה של התנועה. אבל הדמות עצמה, אנחנו רוצים שהדמות תחייך, תרים גבה, תמצמץ. אני רוצה שהשיער יתנפנף כשהמכשפה עפה באוויר. בשביל זה אנחנו חייבים דמות וקטורית. וקטורית, כלומר שנוכל להכניס אותה לתוך תוכנת אנימציה, שתאפשר לנו לשלוט בכל חלק מהדמות. להפריד לדוגמה את הראש מהגוף ולהתחיל לעשות את האנימציה של הראש, להפריד את השיער, את הידיים ולהכין את הדמות לאנימציה. אז בשביל ליצור את הדמות שלנו אנחנו נלך למנוע שנקרא ריקראפט. ריקראפט זה מנוע של בינה מלאכותית שמאפשר לנו ליצור תכנים וקטוריים. כלומר, אנחנו יכולים לכתוב כמו במידג'רני, כמו בלאונרדו, אבל התוצר שנקבל הוא תוצר שאפשר לקחת אותו ישירות לתוך תוכנת אנימציה ולחלק אותו, לחלק כל חלק בנפרד ולהתחיל להנפיש אותם. אז בואו נראה את התהליך של יצירת דמות בתוך ריקראפט. ועכשיו אחרי שנכנסנו לתוך ריקראפט, תוכלו לראות ישר את הגלריה של התוצרים שלהם. תוכלו לחפש למעלה, יש כל מיני סוגים, וקטור ארט, אייקון, לוגו, אילוסטריישן. וכמו שאמרתי, שהיתרון הגדול של המנוע הזה זה שהוא מייצר תוצרים וקטוריים איכותיים. אז כדי להיכנס לתוך האתר פשוט נלך כאן ל-Login to Generate. עכשיו אתם יכולים ללכת ל-Sign Up ולכתוב שם, משתמש וסיסמה, אבל הרבה יותר פשוט להיכנס דרך חשבון הגוגל, זה מה שאני אעשה. ונכנסנו לתוך האתר, כרגע אני אלך למעלה ל-Create New Project. וכאן יש לי אפשרות האם אני רוצה תמונה שהיא Bitmap, Raster Image או Vector Image. אני בוחר ב-Vector Image כי אני רוצה את זה לצורך האנימציה. ומה שאני רוצה ליצור עכשיו זה דמות של מכשפה שעפה על מטאטה, ואני רוצה שהדמות כמובן תתאים לסגנון של הקרטון שאנחנו מייצרים. אז אני אכתוב Medieval Witch, כלומר מכשפה של ימי הביניים, Flying on Broom, עפה על מטאטה. עכשיו אני רוצה קצת להנחות אותו לגבי הסגנון שאני רוצה. אני אכתוב Art by, כלומר תעשה לי סגנון של, ואני אכתוב Loud House. ששם בסדרה הזו יש קו מאוד מאפיין לדמויות, קו מאוד וקטורי, מאוד נקי, ראשים גדולים, גופים קטנים. רק לפני שאני אלחץ על ריקראפט כדי ליצור את התמונה, אני רוצה לשנות קצת בהגדרות. במקום וקטור ארט, אני אלחץ כאן על החץ הקטן ואכתוב שאני רוצה בסגנון קרטון, וכאן אני אלחץ על הכפתור Level of Details, מה רמת הפרטים שאתה רוצה. אם אתה רוצה שזה יהיה פשוט מאוד, נמוך, גבוה, אקסטרים, אני אסתפק בגבוה, אני לא רוצה אקסטרים, אני לא רוצה יותר מדי פרטים, אני עדיין רוצה שהקווים יהיו פשוטים ונקיים. בואו ננסה את זה ואני אלחץ על ריקראפט, ואפשר לראות שהוא נותן לי שתי תוצאות. אז זו תוצאה אחת, זו התוצאה השנייה. שתי התוצאות טובות מאוד, אבל בשתיהן המכשפה לא עפה על המטאטה, אלא מחזיקה את זה. אז אני אלחץ שוב על ריקראפט, ובואו נראה את זה. את זה אני מאוד אוהב, זה גם באמת דומה לדמויות של ה-Loud House. אז אני רוצה להמשיך עם הדמות הזאת, ומה שאני אעשה כרגע זה פשוט אלך לאקספורט ואבחר ב-SVG, כי SVG זה פורמט וקטורי והוא באמת ייצא את זה כווקטור ולא כתמונה. אז אני אלחץ על SVG. מעולה. אז כרגע יש לנו את הרקע ויש לנו את הדמות. מה שנשאר לנו כרגע זה לקחת את התכנים שיצרנו לתוך תוכנת האנימציה ולעשות את האנימציה עצמה. עכשיו אני מודה, בשביל להכיר את התוכנת האנימציה טוב צריך קצת ללמוד. זה לא פשוט כמו במידג'רני, זה לא פשוט כמו בלאונרדו או בריקראפט. שם צריך קצת להכיר את התוכנה עצמה. היום אני לא אכנס לעומק, אני אראה לכם באופן זריז את התהליך, איך שאני לוקח את התכנים ויוצר את האנימציה. מי שכן רוצה להכניס ראש וללמוד את התוכנה לעומק, בשבילו יצרנו קורס שלם של תוכנת אנימייט. תוכלו למצוא קישור לקורס כאן למטה, אבל כרגע בואו נתקדם. אז נכנסתי לתוך תוכנת אנימייט, והדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לייבא את הדמות שהכנו בריקראפט אל תוך התוכנה, ואני אניח אותה במקום שאני רוצה על הבמה. הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה לחלק את הדמות לשכבות, כדי שיהיה לי מאוד נוח לעבוד עם כל חלק בנפרד. כל חלק שאני ארצה להנפיש תהיה לו שכבה משלו, ואני אוסיף פריימים, כי אחרי הכל אנחנו עובדים כאן בתוכנת אנימציה עם ציר זמן. אז אני מוסיף פריימים, בעצם אני מוסיף זמן.
את הפה אני אמחוק עכשיו, כי ממילא לאחר מכן אני אוסיף פה אחר, ואיתו אני אעשה ליפסינק, את הדיבוב לדמות. מה שאני רוצה לעשות כרגע זה לבחור כל חלק שאני ארצה להנפיש בדמות, להפוך אותו לסימבול ולשים בשכבה נפרדת כדי שיהיה לי נוח יותר להנפיש אותו בהמשך. אז אני אבחר את קצה השיער ואני אהפוך אותו לסימבול, ואת הקצה של הכובע ואת הקצה השני של השיער. גם את הישונים אני אבחר, גם אותם אני ארצה להנפיש בהמשך. ומכאן אני אעבור לרגליים, אני אבחר את הרגל השמאלית ואת הרגל הימנית, כי גם עליהן אני רוצה לעשות אנימציה בזמן שהמכשפה תעוף. אני רוצה שתהיה תנועה קלה על הרגליים. אני כרגע רוצה למחוק את הקצה של המטאטה, כי למרות שאני מאוד מרוצה מהדמות שיצאה, הקצה של המטאטה יצא קצת מוזר, וכרגע אני אביא פשוט דמות אחרת שיצרתי בריקראפט, דמות שהחלטתי לא להשתמש בה, אבל הקצה של המטאטה שם מוצלח יותר, אז אני אקח אותו משם, ואני אחתוך מתוך הדמות הזו את הקצה של המטאטה, ואוסיף אותו לדמות שלנו. את הדמות השנייה אפשר למחוק. אז עכשיו, אחרי שהגדרתי את החלקים שאני רוצה להנפיש, אני אתקדם לאנימציה עצמה, ואני אכנס לתוך הסימבול של הכובע, ואני אוסיף לכובע כלי שנקרא בונס, כלי העצמות. כלי הבונס הוא אחד מהכלים של האנימציה בתוכנת אנימייט, שהוא מאפשר לי לבחור אלמנט ולהפוך אותו לגמיש יותר, וזה בדיוק מה שאני צריך כאן, כי אני רוצה שבזמן שהמכשפה עפה תהיה תנועה קלה, כמו התנפנפות קלה של הכובע. אז אחרי שהגדרתי את העצמות בתוך הכובע, אני אגדיר על ציר הזמן איפה אני רוצה שיהיה שינוי, ואחרי שהגדרתי את נקודות השינוי, אני יוצר את המעברים בין נקודות השינוי. נקודות השינוי נקראות גם קיפריימים. והנה יצרתי לי לופ ראשון של התנועה של הכובע. מצוין, אני די מרוצה מזה, ואני אתקדם כרגע לחלק השני שאני רוצה להנפיש, שזה הקצה של השיער. וכאן, בדומה למה שעשיתי עם הכובע, גם כאן אני אוסיף בונס, וגם כאן אני אוסיף קיפריימים, ולאחר מכן אני אגדיר לו את סוג התנועה שאני רוצה בין הקיפריימים. מצוין, טיפ-טיפה אשנה את המיקום, לדייק. מצוין. ונבחר גם את הקצה השני, וגם עליו אני אעשה לופ של אנימציה. מעולה. ועכשיו נתקדם לקצה של המטאטה, בזמן שהמכשפה עפה. כמובן שאני רוצה שגם בקצה של המטאטה תהיה איזושהי תנועה קלה של התנפנפות מצד לצד, ואני אגדיר לו את המצב של ההתחלה, את המצב של הסוף, ואת המעברים ביניהם. ובאותו אופן אני אתקדם גם לרגליים, ואני עושה את האנימציה גם על הרגל השמאלית. ועל הרגל הימנית, כדי שתהיה תנועה גם ברגליים בזמן שהמכשפה עפה. חשוב לי לציין שכרגע אנחנו רואים את כל תהליך האנימציה באופן מאוד מהיר, ואני לא נכנס לפרטים ולא נהיה טכני מדי. מי שכן רוצה להעמיק ולהכיר את התוכנה לעומק יוכל למצוא קישור לקורס שלנו כאן למטה. כרגע בואו נתקדם. וכרגע אני רוצה שנוסיף עוד תנועה אחת על גבי המכשפה שעפה, שזה התנועה מלמעלה למטה. זאת אומרת, יש לנו את המכשפה עצמה, בתוך הסימבול של המכשפה יש את התנועה של הכובע, של השיער, של הרגליים, של המטאטה שעשינו עכשיו, ועל גבי זה אני רוצה להוסיף עוד תנועה למעלה ולמטה, שזה יחזק מאוד את התחושה של התעופה של המכשפה. ותשימו לב איך כל האנימציות הקטנות שעשינו עד עכשיו יוצרות תנועה די מוצלחת של המכשפה שעפה. ועכשיו אני רוצה שנתקדם לדבר הבא, שזה בעצם להביא את הרקע לתוך תוכנת האנימציה. אז לפני שאני אביא את תמונת הרקע שיצרנו בלאונרדו, אני אפתח שכבה חדשה, אני אשים אותה למטה, ועכשיו אני יכול לייבא את התמונה לתוך השכבה שהכנתי. והנה אני אמקם את התמונה במיקום הראשוני מאחורי המכשפה, ואצור גם מזה סימבול. ואני אוסיף קצת טשטוש לתמונה, כדי שיהיה ניכר המרחק שבין הרקע לבין הדמות שלנו, וקצת בהירות. ועכשיו אני רוצה לקחת את התמונה שמאלה עד הקצה, אני אגדיל אותה קצת, כדי שהיא תתאים יותר לממדים של הבמה. וזאת תהיה בעצם נקודת הפתיחה, מכאן יתחיל הסרטון. ומה שנשאר לי עכשיו לעשות זה ללכת לנקודה שבה אני ארצה שהתנועה תסתיים, התנועה של הרקע, ואני אצור קיפריים נוסף ואגדיר מעבר בין הנקודה הראשונה לבין הנקודה השנייה, והנה קיבלנו תחושה מאוד מאוד חזקה של תנועה. אז עכשיו, אחרי שהנפשנו את הסצנה, אני רוצה להוסיף לדמות שלנו דיבור. עכשיו לדמות מן הסתם צריך שיהיה קול נשי. איך אני אעשה קול נשי? גם את זה נעשה בעזרת מנוע של בינה מלאכותית שנקרא 11 Labs. אז בואו תצטרפו אליי ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז קודם כל, לפני שאני אצור את הפסקול,
אני רוצה לדעת בעצם מה היא אומרת, מאחר ובמקרה הזה אין לי תסריט. בדרך כלל כשאני מקבל פרויקט מלקוח, או שזה מגיע עם תסריט, או שהצוות שלנו יושבים וחושבים ויוצרים תסריט לרעיון, למוצר, אבל כרגע כשאין לי תסריט אני פשוט אעזר בג'ימיני, ואני אכתוב My cartoon witch is flying on her broom. Where does she goes? I also need some phrases for her. זאת אומרת, המכשפה שלי עכשיו עפה על המטה שלה מעל העיר, לאן היא טסה בעצם, ואני גם צריך כמה משפטים שתיתן לי לאותה מכשפה. אני אלחץ על Enter ונראה מה הוא יספק לנו כרגע. והנה ג'ימיני נתן לי כמה רעיונות, ולכל רעיון יצירף גם משפט שהמכשפה יכולה להגיד. אז אני כרגע אקח את המשפט השני. Off to find a moonstone for my invisibility spell. Hold on tight, this fight might be bumpy. מצוין. אני לוקח את זה, ואחרי שעשיתי קופי, אני עובר בעצם ל-11 Labs. וכל מה שנשאר לי לעשות כרגע זה להדביק את המשפט כאן, ואני רואה שכרגע הקריינית היא אליס. בואו נשמע את הקול של אליס. But these are not normal times in our politics. Washington is as divided as ever. אני אשנה את זה לג'יג'י, שאני יודע שזה קול שהוא מתאים יותר לאנימציה, ואלחץ על Generate. Off to find a moonstone for my invisibility spell. Hold on tight. This flight might get bumpy. מעולה. אז כל מה שנשאר לי כרגע לעשות זה ללכת לכאן וללחוץ על Download. אז עכשיו חזרתי לתוכנת Animate, ואני קודם כל רוצה לפתוח שכבה שאליה אני אכניס את הדיבוב שיצרתי כרגע, ואת זה אני עושה בציר הזמן הראשי כדי לבחון שבאמת אורך האנימציה שעשיתי מתאים לאורך הדיבוב, לאורך המשפט שהמכשפה תגיד. ואחרי שעשיתי את זה, הדבר הבא שאני רוצה לעשות זה בעצם להיכנס לתוך הסימבול של המכשפה, ושם אני אמקם את הסימבול של השפתיים, שבתוך הסימבול הזה יש את כל תנועות הפה, אם זה או, או, אי וכולי, וזה סימבול שהכנתי מראש. ועכשיו אני רוצה להגדיר לתוכנה בעצם באיזה תנועת פה תשתמש לאיזה צליל. זאת אומרת, תשתמש בזה ולאו בזה ולאי בזה, ואחרי שהגדרתי בתוך התוכנה איזה פריים, איזה תנועת שפתיים מתאימה לאיזה צליל, אז בלחיצת כפתור אני אומר לתוכנה כרגע תתאים את תנועות השפתיים למשפט שהכנסתי. והנה התוכנה יצרה באופן אוטומטי את כל הדיבוב של המשפט. כרגע אני אחזור לציר הזמן הראשי, אני רוצה לבדוק איך יצא החיבור בין האנימציה לדיבוב. Hold on tight, Figaro. We need to get these moon daisies to Granny Juniper before sunset, or her invisibility potion won't work. ומה שנשאר לנו עכשיו זה אך ורק לקחת את הסרטון שעשינו לתוכנת פרמייר, ושם נוסיף מוזיקה. וכדי להוריד את הפסקול אני הלכתי לאתר שנקרא פיקסאביי, שזה אתר שממנו אפשר להוריד בחינם קבצי וידאו, תמונות, קבצי מוזיקה וגם אפקטים קוליים. אני אלך לקטגוריה של מוזיקה ואלך לחלון חיפוש ואני אכתוב קרטון, ובואו נבדוק כמה מהראשונים. נמשיך. כמובן שאם אתם בוחרים את הפסקול הסרטון שלכם, אז תפנו לזה קצת יותר זמן. כרגע לצורך ההדגמה, אז בחרנו בצורה מאוד מהירה. אני אלך על Best Adventure Ever, ולחץ על Download, וכרגע כל מה שנשאר לי לעשות זה לפתוח את תוכנת פרמייר, לייבא את הסרטון שעשינו, לייבא את פס הקול, לאזן בין שניהם, לייצא את הסרטון ולקבל את הסצנה שלנו. Hold on tight, Figaro. We need to get these moon daisies to Granny Juniper before sunset, or her invisibility potion won't work. אז עד כאן הסרטון, אני מקווה שנהנתם, ואני מקווה שלמדתם משהו מהתהליך שהראיתי היום. עיקר המטרה של הסרטון הזה זה באמת להראות לכם כמה הדבר קרוב אליכם. אם חשבתם שהפקת אנימציה זה דבר שהוא רחוק מכם, צריך לדעת לאייר אולי, צריך לדעת תוכנות מורכבות, צריך מחשב מאוד מאוד חזק, זה כבר לא נכון. בן אדם שיודע באופן סביר את תוכנת אנימייט ויודע איך לעבוד עם תכנים, לדוגמה תכנים מהאינטרנט או תכנים של בינה מלאכותית, יכול לייצר סדרות אנימציה איכותיות ממש ממש. אם נהניתם מהסרטון, אני ממש אשמח אם תעשו גם לייק, ונתראה בסרטון הבא.